אורה בשלג, כתבה ריקי זקן. בחוץ שלג מכל עבר, והחיוך של אורה מאיר את החדר. חיוך למתוח, היא חולמת בהקיץ, על הים, על הרוח. אורה נרגשת, החוצה מתבוננת. בחוץ שלג מכל עבר, החיוך של אורה מחמם את החדר. והשלג נופל צחור, בחוץ יושב הקור, והחושך שחור. השלג נופל לו, בקצב שלו, מכסה צמרות, בשלווה לבנה. ואורה קטנה, מול השלג הגדול, חיוכה מאיר על הכל, ממיס את השלג, מפזר את הקור. ומלא החדר בחמימות אין קץ, על אף שבחוץ השלג קופץ. בחוץ שלג מכל עבר, והחיוך של אורה מאיר את החדר.